התחושות. אני לירז מחלוף, הבן שלי נמצא כאן בגן הזה, שנמצא בתוך אתר בנייה כמו שאפשר לראות. אנחנו גם גרים כאן ממש קרוב, שלהיכנס לבית זה מאוד מפחיד, להיכנס ולצאת זה כבר מפחיד. להשאיר את הבן שלי פה זה עוד יותר מפחיד, בלי מאבטח, בלי שום דבר. אנחנו מאוד מחזקים את מה שראש העיר עשה, סך הכל הוא לא הוציא אותם מהעיר, הוא הוציא את אלה שעובדים בתוך גנים ובונים ממ"דים, כי אף הורה, גם אלה שדיברו היום בטלוויזיה כל כך הרבה נגדו, לא יעיז להשאיר את הבן שלו כשעובדים ערבים בתוך העיר, בתוך הגדר, וללכת לעבודה בנחת ובשקט. אני רוצה לראות שאחד מהם ישאיר את הבן שלו במצב כזה וילך. אז לא להעביר ביקורת על ראש העיר שעשה מעשה כל כך חכם, שגם כשהם מחוץ לגן אנחנו בלחץ, אז מה יהיה כשהם יהיו בתוך הגן? אז כל הכבוד לאיתמר.